בוא נביא איזה שם להרכב, אחי. נקרא לזה אורגונייט, אחי, מה אתה אומר? זה שם מצלצל חול. וואלה. מצלצל חללית. מצלצל בא בטוב. פליז וולקאם אורגונייט. אורגנית, הרבה איך. בליינאפ. סקריליקס. מייג'ור לייזר. אורגונייט. נשמע, נשמע עובד. נשמע טוב, אה? על הטוב וייב. מטאליקה. סאונד גארדן. אורגונייט. הכוחות הטוב יהיו איתנו, יעזור לנו, חייבים, כי זאת הדרך, מה זה השביל? דמיין את הלוגו. בוא נאחי, תחשוב איזה מרץ' שאנחנו יכולים לעשות.